טוב, אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו נעשה בעצם ניתוח של ההדגמה, של הפגישת קונה שעשינו עכשיו. נעבור על מה היה טוב בפגישה, מה לא היה טוב בפגישה, ומה שנקרא על כל השלבים, ומה עומד מאחורי כל דבר שניסינו להעביר כאן. אז קודם כל, איך הרגשת לאורך כל הפגישה? הרגשתי מעולה. הרגשתי מקצוענות. אוקיי. הצגת את זה כמו שצריך. באמת כמו שצריך להציג לקונים את הצרכים שלו, כי לפני אתה מברר את הצרכים שלו, אז באמת נתת לי את הדגש על המרפסת ושיש נקודת גז, זה גם אין בכל דירה, זה לא סטנדרטי. נקודת גז במים, שזה חשוב לי לאירוח, כי אני אוהב לעשות את זה. יפה. אוקיי, אז כמו ששמתם לב, אם נחלק את זה לחלקים, הקבלה הייתה קבלה מעולה, חיכיתי לדור, הגעתי בזמן, כשהוא הגיע, היה קצת small talk, זאת אומרת, לא קפצנו השאר ליאללה בוא תחתום. שאלתי אותו איך הייתה הנסיעה, איפה הוא חנה, מאיפה הוא הגיע, האם הוא ראה כאן דירות באזור, בריף קצר על האזור, בתי ספר, גן ילדים וכן הלאה. הראיתי לו אפילו את החנייה קצת לפני העלייה עצמה. בהחתמה, ההחתמה הייתה מאוד חלקה, אני מחתים על אייפד ולא על דפים של פעם, זה מבדל, זה נראה יותר מקצועי ויותר נקי ואלגנטי. הייתה התנגדות שהיא התנגדות קלה, קלאסית, רוב הקונים בדרך כלל לא מתנגדים, אבל עשינו בכוונה שתהיה איזושהי התנגדות כזו או אחרת, שקל מאוד לטפל בה. טיפלתי בה לפי דעתי בצורה שהייתה עוברת כמעט כל התנגדות. ועלינו לדירה, שמרתי על קשר כל הזמן, זאת אומרת, גם בלובי אין רגעים של שתיקה שאנחנו מסתכלים על הקירות. הסברתי לו טיפה על הקבלן, מה הוא עושה, איך הוא בונה, למה הבניין הזה כביכול בניין שהוא בניין מיוחד, ועלינו למעלה. דגש חשוב בסיור בדירה. יש הרבה מתווכים שנדבקים יותר מדי לקונה. הולכים אחריו לכל מקום, נצמדים אליו. שימו לב שכאן לדור היה מה שנקרא חופש מוחלט. הרגשתי חופשי לגמרי. הסתובבת כמה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה. אגב, אם היינו עושים את זה בדירה שגרים באנשים, כנ"ל. בעלי הדירה היו יושבים, לא עושים כלום, ולדור היה את כל החופש המוחלט, ואני רק הולך אחריו ומכוון אותו. לא נכנסתי איתו ביחד ישר למקומות הצרים, או לתוך החדרים ישר, לא נצמדתי אליו. הבאתי לו ספייס לראות הכל לבד. כמובן שהדגשתי בפניו את הדברים שחשובים לו, כמו מרפסת שמש, כי אתה אוהב לארח, כי אתה אוהב מה שנקרא לחזור הביתה ולראות את השקיעה, את הכיווני האוויר, את היתרונות של הבית. חשוב מאוד בקטע הזה להבין מה הקונה מחפש ולשים על זה דגש. זאת אומרת, ברגע שהבנתי שדור רוצה עכשיו לארח וחשוב על המרפסת גדולה והוא אוהב את השקיעה, אז כל הפוקוס שלי היה על זה, על כיוון מערב ועל הנקודת גז והמים, שאפשר לשים כאן בעצם מנגל ויש לו פה מקום לכל החברים ולמשפחה. אז בקטע הזה שמתי על זה פוקוס כמו שצריך. אם זה משהו אחר, לשים פוקוס על הדבר האחר. בדירה עצמה אמרת שאתה לא אוהב את המטבח, אוקיי? יש הרבה מתווכים שהיו עכשיו מתווכחים איתך. תשמע, לא נכון, המטבח הוא מטבח יפה והוא חדש, לא עושים את זה. זרמתי איתו, אמרתי לו סבבה לגמרי, זה בסופו של דבר עניין של מחיר. שאלתי מה הוא היה, לאיזה מטבח הוא היה מחליף, כדי לגרום לו להתחיל לחשוב על הדירה כדירה שלו, ולדמיין כבר את המטבח שהוא רוצה לשים כאן. זה בעצם מזרז את התהליך של הקנייה. ושמרתי על פלואו, זאת אומרת, לא התנגחנו אחד בשני, מטבח יפה או לא מטבח יפה, זרמתי עם הצורך והרצון שלו. ובסוף אמרתי לו, בסופו של דבר, תביא הצעת מחיר, תכליל בפנים את השיפוץ, מה אנחנו נראה מאפשר לעשות. אז הפכנו את זה גם למשהו שהוא חיובי ולא שלילי. במהלך הסיור, כשסיימנו כבר את הסיור, הרבה מתווכים אמרו, יאללה, בוא נצא ויוצאים. חשוב מאוד לבקש מהקונה, להציע לו יותר נכון, האם אתה רוצה לעשות סיבוב נוסף? ומביא לו לעשות אותו לבד, בדיוק. הוא עשה את הסיבוב לבד, אני תמיד עושה את זה. תמיד קונה שמסיים איתי פגישה, אני מביא לו לעשות סיבוב אחד לבד, להרגיש כאילו הבית הוא שלו. זה מאוד עוזר, הרבה פעמים קונים מרגישים לו בנוח, אז הם יוצאים מהר מדי, ולא מספיקים לקנות את הכל. פה אנחנו מרוויחים עוד דקה, שתיים, שלוש, וחזרת כאילו גם עם שאלה. כי פתאום קפץ לך עוד משהו שאם היינו יוצאים ישר, אולי זה יבורח לך מהראש. דבר נוסף, אני כל פעם אומר לך, לא יודע אם שמת לב, כל פעם אמרתי, תרגיש חופשי, הבית כבר שלך, זאת הדירה שלך, תראה לי אתה איפה הממד. זאת אומרת, אני תמיד שואל את הדברים האלה. אוקיי, זה סוג של דברים פסיכולוגיים שכביכול מראים לו שהבית הוא כבר הבית שלו. זה גם שובר טיפה את הקרח ומכניס טיפה הומור לשיחה. בסוף הפגישה, שאלתי אותו מ-1 עד 10, כמה הבית מתאים. אני נתתי 8. יפה. גם כהתנגדות, כאילו, ברור. אבל 8, כי זה 8, זה מה שרציתי, אני צריך להחליף את המטבח. ברור, מן הסתם. מן הסתם. אף פעם, לא שמעתי כמעט מישהו בא ואומר לי 10, זה נדיר מאוד. אז 8 הייתה תשובה מעולה.
מה שעשיתי בעצם זה לגרום לו למכור את המוצר לעצמו שוב פעם. שאלתי למה 8 ולא 4 או לא 6 או לא 7, למה דווקא 8? ואז הוא אמר, כי אהבתי את המטבח, סליחה, כי אהבתי את המרפסת, ואהבתי את הנוף, ואהבתי את הקומה, ואני מחפש פנטהאוס, ואהבתי את הגודל. זאת אומרת, הוא הביא לעצמו עוד סיבות ללמה הבית הזה מתאים לו. לאחר מכן שאלתי אותו, אם הוא היה קונה את הבית, אם, ואשתו הייתה גם אוהבת את הבית, כמה הוא היה מוכן לשלם? זה עוקף את הרמה המודעת שלנו, ולא שואל אותו, במקום לשאול אותו ישירות כמה אתה מוכן להציע, שאלתי אם היית קונה כמה אתה מוכן להציע. ואז הוא נותן לי 2-3. ששוב, אני לא לוקח את זה בכלל כהצעה רצינית, כאישה עוד לא ראתה, עם זאת יש כבר מספר על הפרק. שזה חשוב. ויש גם כמובן עמלת תיווך, נכון. שצריכה להיכלל בתוך המחיר הזה. נכון. אחרי כמובן המחיר שאני רוצה לעשות שיפוץ לדירה. ברור. בסדר, אבל אתה יודע, זה כבר... זה השלב הבא. זה השלב הבא, בגלל זה גם לא נכנסתי לעובי הקורה, לא שאלתי גם אם אתה מתכוון נטו או ברוטו, אני גם לא מעלה את זה על הפרק. כי מבחינתי הבאת לי 2-3, אז זה לא כולל את העמלה, לא קשור לעמלה. אני לא מהיר את האמיתי, מה שנקרא. יש כאלה שמדגישים את זה, אם אף אחד לא אומר לי כלום, אני לוקח את זה כמובן מאליו. סיימנו את הפגישה, בסוף הפגישה עשיתי עוד איזשהו בירור צרכים, רציתי לוודא שהאישור העקרוני שלהם בתוקף, שהם כבר מוכנים לעסקה, וגם על הדרך שאלתי, אוקיי, הכניסה פה מיידית, מתי אתם רוצים להיכנס לבית? אז אני מזרז גם את מה שנקרא את הפגישה קדימה, שזה חשוב, לא להשאיר דברים באוויר, ובסוף לסגור משהו. אם אנחנו תלויים כרגע באשתו, אני לא הולך עכשיו למשרד או הביתה, והוא הולך הביתה, ומחר אנחנו מדברים, ממש לא. אנחנו כבר פה, שנינו, אני והוא. אני אנסה לסגור כבר פגישה, להיום, למחר, למחרתיים, ביחד עם אשתו. אז שאלתי אותו בצורה פשוטה, מתי אשתך תוכל לבוא לראות את הבית? אם סיימת ב-5, אחלה, אז בוא נקבע למחר. אוקיי, ככה כבר בעצם סגרתי לנו פגישה למחר, אתם כבר נמצאים מה שנקרא כבר בשלב של התקדמות. לא משאירים שום דבר פתוח לפני שיוצאים מהדירה. בדיוק, תמיד חייבים לסגור איזשהו משהו, כל דבר, פגישה שנייה, שיחה שנייה, התרשמות שנייה, להביא את ההורים, להביא את הדוד, חייבים לסגור משהו. או הצעת מחיר. אם הוא היה פה עכשיו עם אשתו, ואשתו הייתה אומרת, יאללה, אהבתי, אני מוכן להביא 2-3, היינו כבר מנהלים מסע ומתן על המחיר במקום. אוקיי? כמובן שסוף הפגישה, הוא יקבל ממני את התמונות כמו שהוא ביקש, טופס ארנונה כמו שהוא ביקש, את כל הפרטים שצריך. שלטתי אגב בכל המידע, גודל, כיווני אוויר, מחיר בארנונה, כמה עבד, כמה דיירים בשכונה, מאיזה שנה הבניין, מה יש בשכונה. תדעו את המוצר שלכם, יש הרבה מתווכים שמתחילים לגמגם כששואלים אותם כמה ארנונה. הם לא יודעים, הם לא יודעים כמה עבד, הם לא יודעים כמה דיירים יש בבניין. אז בקטע הזה... לא יכולתי... כן. לא יכול, לא, לא, כאילו, נתקלתי בשאלה שלא ענית עליה. כן, קיבלת מענה להכל. הכל. אז זה מאוד מאוד חשוב, לספק לו את כל מה שהוא צריך, וכמובן, נסיים את הפגישה בסגירה נוספת. וזה הכל. משהו שאתה רוצה להוסיף? לא. פגישה עברה טוב, קנית. אחלה. אז דור קנה את הבית, אפשר להוריד אותה. הבאנו פה לפני איזה שלט לשים, אז אפשר להחזיר אותו חזרה. אז חבר'ה, זה בעצם הסיכום והניתוח של ההדגמה של פגישת קונה. אז עכשיו אחרי שני מאסטרים בפגישות קונים, זה הזמן לעבור לחלק הבא שלנו.